זה הבוקר הראשון שאני מאתגר את עצמי לעשות שגרת בוקר מושקעת. דבר ראשון על הבוקר אני עושה כתיבת בוקר, שזה ההרגל הכי טוב שהכנסתי לחיים שלי. אחר כך המשכתי למתיחות קלות כדי לעורר את הגוף שלי. עשיתי מקלחת עם מים קפואים והתחלתי לעצב את השיער שלי. אני רוצה כל יום לעצב אותו בצורה שונה. התחלתי את האתגר הזה כי אני מרגישה שעברתי שינוי גדול בחיים שלי, בפנימיות שלי, ואני רוצה שזה יתבטא גם בחיצוניות שלי. מים על הבוקר זה חשוב. האתגר של שגרת בוקר זה שקודם כל אני אתמקד בעצמי ואפתח את הגלוב שלי. וואי, איזה יפות יצאו לי עצמות. קרם לחוץ זה הדבר היחיד שאני שמה על הפרצוף שלי לפני איפור. מצד אחד יש לי אור מעולה, שהוא לא צריך הרבה חומרים בשביל לראות טוב, מצד שני יש לי אור מאוד מאוד רגיש, שהרבה חומרים יעשו לא רע. יש לי איפור קבוע שאני עושה כל הזמן, וכל הזמן מחמיאים לי עליו שאני נראית זוהרת, ואני נראית טוב איתו. הוא די בייסיק, ואני אוהבת אותו. מה שהכי חשוב הוא גורם לי להרגיש וואו. אני לובשת בגדים שגם גורמים לי להרגיש וואו. והבוקר הלכתי על קורנפלקס עם חלב, כי בא לי צ'יריוס, אז אני אוכלת צ'יריוס. אני שמה היום אודם ממש עדין, כי זה מה שמתחבר לי ללוק, ואני אוהבת את זה.